מה קורה אנשים? שוב פעם אני מיכאל מערוץ לגובוס מיינקראפט וברוכים הבאים לסרטון שאלות ותשובות שאני הולך להקריא שאלות ששאלו אותי בסרטון שהעליתי לפני החופש או בתחילת החופש וגם מאיזו שאלה שפתחתי בעיר הספרים ששאלו אותי בה שאלות לשאלות ותשובות שזה קצת מבלבל כי אמרתי את המילה שאלה יותר מדי אז עדיף שאל תשאלו אבל לפני שאני מתחיל עם השאלות רגע, אז אני רק רוצה להגיד שעכשיו הלימודים התחילו שוב ואני לא אוכל לעלות הרבה סרטונים כי יש לי הרבה מאוד שיעורי בית. אני כבר בכיתה ט' וזה יהיה די עמוס. אז אני לא אעלה סרטונים הרבה, אבל אם יהיה לי זמן אז אני אנסה לעלות, אני אמצא איזה מיני גיים לשחק שיהיה לכם כיף לראות. אבל אם לא אז רק שתדעו שזה בגלל שאני קצת עסוק בלימודים. אבל בכל מקרה בואו נתחיל להקריא שאלות עכשיו ולענות עליהן. אתה תעשה משחקים עם סאבים? כן, אני אעשה משחקים עם סאבים. עשיתי פעם אחת בפסח שידור חי בטוויץ' שבו שיחקתי באייפיקסל ובעוד שרתים והצופים של הסטרים והסאבים שלי בכללי יכלו להצטרף אליי, אז כן. ואולי אני אעשה עוד כאלה בעתיד אם תרצו. אתה אוהב אותי? מבחינה רומנטית לא, אבל כן, אתה נחמד מאוד, תאמין לי, אתה נחמד מאוד, אחי. האם תענה על כל השאלות? כן, אם אין יותר מדי, אז אני אענה על כל השאלות. אם לדוגמה יהיה איזה 200 שאלות, אז לא, אני לא אענה על כולם, אבל אין 200 שאלות, אז כן. אתה יכול לעשות עוד סרטונים של רולפליי? כן, אני יכול לעשות עוד סרטונים של רולפליי, והאמת שאני עובד על אחד מהם בזמן האחרון, ואני מקווה להוציא אותו מתישהו השנה. מה הסרט או סדרה האהובים עליך של ג'וס ווידון? אני ממש לא יודע. לא בטוח. מתי אתה ממשיך את הרפתקאות המעבדה? מתי אני ממשיך את הרפתקאות המעבדה? מתי שיהיו עוד הרפתקאות במעבדה. כאילו, זה די ברור שזה מתי שאני אמשיך את הרפתקאות המעבדה. אתה יכול לעשות תיאוריות 5 לילות אצל פרדי? כן, אם תרצו שאני אעשה סרטונים על תיאוריות שיש לי או תיאוריות שאני מאמין בהם או משהו של 5 לילות אצל פרדי, אז כן, אני אעשה. אני פחות אוהב לעשות את זה בגלל שהאינטרנט מתפוצץ על זה כל פעם שמישהו אומר את הדעה שלו, אבל כן, זה יהיה נחמד לעשות את זה. ויש הרבה תיאוריות שאני מאמין בהם ולא מאמין בהם ואולי יהיה נחמד לעשות את זה, אז כנראה שכן. כנראה שאני אעשה תיאוריות של 5 לילות אצל פרדי. את מי אתה מעריץ יותר? לינקין פארק או פאניק אט דה דיסקו? וואו. אין לי מושג. האמת שאני לא כל כך יודע מה זה לינקין פארק, אז אני אגיד פאניק אט דה דיסקו. אוקיי, שאלה הבאה. אתה משתמש בפוטושופ? אם לא, אז במה? אני משתמש בתוכנת עיצוב וציור שנקראת paint.net. זו תוכנה ממש מגניבה והיא גם בחינם, אז אני משתמש בה הרבה מאוד. אני לא משתמש בפוטושופ. מי יותר טוב? בטמן או הג'וקר? זה תלוי. לא, האמת שזה לא תלוי. נראה לי ששניהם טובים באותה מידה. שניהם מגניבים, רק אחד מהם רע ואחד מהם טוב. ואחד מהם מתלבש כמו הטלף ואחד מהם מתלבש כמו ליצן. ושאלה האחרונה. את מי אתה אוהב יותר? סטלין או לנין או פוטין? אוי ויי. אני לא כל כך יכול לענות על השאלה הזאת כי אני לא יודע בדיוק מה התשובה שלי אליה, אבל רק השאלה מצחיקה אותי. לול. טוב, אז בכל מקרה זה היה שאלות ותשובות. אני מקווה מאוד שנהנתם. ואם אתם רוצים שאני אעשה עוד שאלות ותשובות, אם יש לכם עוד שאלות לשאול אותי אז תגידו לי לעשות עוד שאלות ותשובות.
אל תשכחו לעשות סאב אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה ושל גיימינג ועוד כל מיני. תזכרו שאם אני לא מעלה סרטונים זה כנראה רק בגלל שאני לא יכול ואין לי זמן. טוב, זה היה הכל, אני מקווה שנהנתם. בכל מקרה, אני הייתי מיכאל וסלום גביי.